על שלומי ארוש, סימנו אותו, קדיר, מקפיץ יפה מאוד את השומר שלו, הוא עושה סל בעבירה. תגיד, אתה חושב שמתגעגעים שם לשמחון, מה כל כך טוב וארוש אומר כל כך רע, אלא כי במצ'אפ המסוים הזה, שלומי ארוש לא יכול להסתדר. ארוש מוריד שעון, 5 שניות, מבקשים לפתוח לו, דאו ייקח את השלשה עם הקרש! יסיים את הרבע הראשון, הלא טוב של נס ציונה, בפיגור נקודה בלבד. ככה מסיים דאו את הרבע הראשון. בואו נזכיר לכם את החידה שהצגנו לכם בתחילת הערב. מי עזר עם הכי הרבה נקודות בתולדות נס ציונה. נגד הרצליה, גם במשחק הזה, פותח טוב מאוד. דן, איכשהו מציע לעשות את זה נקודות. של חולון! וואו! ובצד השני בואן רמירז עוצר את ההתלהבות, אבל הוא לא יכול לעצור התלהבות ממהלך כזה. קצת פחות. פנינים 8, חולון ביתרון C של 13. רן רמירז, זה את הנקודות על וולדה. טוב יותר גם את טל דן, למעשה כמעט את כולם. הנה עכשיו טל דן, מוותר על האליהוב. קוק, ראינו על זלב. קוק ייקח את הזריקה הזו, מקילומטר, דקואן. קוק טל על המגרש. עכשיו יחזור לשחק כי כבר אין ברירה, וזאת זריקה של דקואן קוק, הרנולס. רן רמירז. רן רמירז עם השלשה מהלד, קיד! רן רמירז! רק נקודה! רן רמירז מתחיל לב התנועה, מקפיץ, רן רמירז, יש לשם! רן רמירז קובע שוויון! קאמבק מטורף של נס ציונה, לבד לגמרי, ותראה את רן רמירז. איזה יופי. איזו מחצית של קרי בראון רמירז.